אנחנו קוראים שיר של יום, של יום שני, על מעלותיה של ירושלים. גדול אדוני ומהולל מאוד בעיר אלוהינו הר קודשו. כל המזמור הזה שמסביר שירושלים זה גם העיר שבו שורה שכינה, אלוהים בארמנותיה נודע למשגב, וגם העיר שנהרו אליה כל הגויים, כי הנה המלאכים נועדו, עברו יחדיו, הם ראו, כן תמאו, בהתחלה תמהים, אחר כך נבהלים לראות את העוצמה של ירושלים, אחר כך נחפזים לבוא כולם לירושלים. כל זה בשביל מה מספרים לנו? כתוב בפורש, למען תספרו לדור אחרון. את המעלה של ירושלים תספרו לדור אחרון. מה? שיתו לבכם לחלה, תשימו לב לכוח המיוחד של ירושלים, תשבחו אותה, פסגו ארמונותיה, תרוממו את הארמונות של ירושלים. מי זה הדור האחרון? כתוב, ואמר הדור האחרון ביניכם, אשר ישוב מאחריכם, ואנוכי, הדור האחרון של הגלות, כן? תספרו להם את מעלתה של ירושלים, כדי שירוממו אותה. למה? כי זה אלוהים, אלוהינו עולם ועד. הקדוש ברוך הוא שבחר בציון, היווה לו מושב לו בזמן אברהם אבינו, בבריאת העולם, בזמן דוד המלך, הוא תמיד. והוא ינהגנו עלמות. מה פירוש עלמות? אמרו חכמנו בצעירות, כמו אנשים צעירים, כמו בחורים, שיש להם עוצמה, למרות שזה דור אחרון, למרות שעברו 2000 שנה, למרות שזה כבר עם שיכול לחשב, זקן, עייף, לאה, אין לו כוח, לא. שהקדוש ברוך הוא מחדש את ימיהם של עם ישראל, הוא מחדש אותם כמו שחידש את נעוריהם של אברהם ושרה, בת קוף כבת קף, כך גם קדוש ברוך הוא יחדש את ימינו, ינהגנו עלמות, כמו אנשים צעירים, יהי רצון, שאנחנו כבר רואים ונזכה לראות עוד עין בעין במהרה בימינו אמן.